יום נעים מאת ריקי זקן. מי מביא את הרוח לשרוק באוזני? מי מביא את הרוח להנעים את זמני? לפעמים הרוח משתוללת וחודרת אל הגוף. לפעמים הרוח מבקשת שגם אני תעוף. ונשרוק לנו שנינו שריקה מיוחדת, כזו אחת ארוכה שהרוח אוהבת. תמיד הרוח שוכחת ותמה שערה. מי מביא את הציפור? מי נותן את השיר במקורה? מי מביא אליי ציפור כאשר תמה הכרה? מי מביא ציפור אל עדן חלוני? מי מביא ציפור להנעים את זמני? ציפור אהבה, איזו חביבה, מבקשת שיעוף, אבל אין לי כנפיים בגוף. ציפור אהבה, איזו חביבה, תמיד יודעת את הדרך, איך באים, מתי חוזרים, העננים לה מספרים. מי מביא עננים לטייל מעליי? מי מסיע אותם? לפעמים הם נראים נוחים, לפעמים קודרים והפוכים. איך זה שתמיד העננים שמחים? מי מביא עננים טובים אל העולם? ומדוע זה לא כולם רואים אותם? מי מביא לך פרח? מי ממציא את הריח? מי בא את זמנך להנעים? קח חיבוק, כי זה נעים.